אז מה קורה חברים, כאן איתמר, והיום אנחנו נלמד איך להוריד פורטנייט בטלפון. אז יאללה, בואו נתחיל. נכנסים לגוגל, ישר כותבים פורטנייט, נכנסים לפורטנייט פרי טו פליי. עכשיו זה יראה לכם את המסך הזה. אז צריך ללחוץ על בצד ימין למעלה, כתוב זה להתקין, אבל כתוב באנגלית, אבל אני מתקין באנגלית. לוחצים על זה, על להתקין, ואז יש את זה, נכנסים להורד עכשיו, ואז זה מתקין לכם קובץ, אתם צריכים להיכנס לקובץ. לי פשוט כבר התקנתי את הקובץ, אז יש לי זה מביא אתכם לאפי גיימס, ואז אתם נכנסים לזה, יהיה לכם את המסך הזה, תכתבו כאן בחיפוש למעלה את הפורטנייט. לי פשוט כבר יש איזה כאן של לדפדף, אז אפשר להיכנס לזה וללחוץ על הענן, סוג של הענן הזה. לי זה לא נותן כי אין לי מספיק ג'יגה, אבל יכול להיות שכאילו רוב הסיכויים שלכם יהיה את זה. אז כאילו נכנסים לזה, וזהו, כאילו לפני זה ממלאים פרטים, וזהו, כאילו אתם מתקנים את הפורטנייט ויש לכם. אז יאללה ביי.